עמית ושלישיית העין שלו בסרטון חדש וראשון. אנחנו נתחיל בכמה משחקים. קודם כל אנחנו נעשה סרטון בברול סטארס. טוב, אז אנחנו נכנסים לברול סטארס. בעצם השגתי את ביירון לפני מורטיס ומקס. אוקיי? אין לי את מורטיס ויש לי את ביירון. אז אני עמית וחברי שלישיית העין שלי הם עידן ועידו. בעצם אתם בטח שואלים את עצמכם למה אנחנו שלישיית העין. אז בעצם אנחנו שלושה חברים הכי טובים אנחנו שלושה חברים ממש טובים שכולנו מתחילים בעין. אז החלטנו להקים צוות שלישיית העין. אז אנחנו עושים סרטון ליוטיוב. אני גם די הרבה גביעים. כמובן שאני ממש עם הרבה דברים, כי אני משחק כבר כמה שנים. אז ראינו מספיק בברול סטארס. בסרטון ראשון אני רק מציג את עצמי, בסרטונים הבאים אנחנו כבר נשחק. או שאולי יישאר לנו אפילו קצת זמן לשחק. אז בואו ניכנס למיינקראפט חברים, ונראה לכם מה יש לנו כאן. כמובן יש עוד משחקים, אבל אתם לא צריך כבר להראות. מה אתם רוצים ממני? שנייה, אוקיי. ניכנס בקריאטיב. לוקח לטלפון שלי קצת הרבה זמן להיטען. קצת הרבה זמן? כן. עידו ועידן, כמובן אתם יכולים גם לדבר. אז אני רק רציתי להגיד שבעצם גם לי וגם לעמית יש את אותו מיינקראפט, ולידן בעצם הוא יותר סגנון כזה של ברול סטארס וזובה. כמובן אמרתי לכם, אני בקריאטיב, אני יכול לעוף ולעשות כל מה שהוא רוצה בקיצור. כן. ואני ועמית הם בעצם הקבוצה הכחולה, ובעצם יש את הקבוצה אדומה ואת הסגונים שהם ניטרלים, ובעצם זה כמו פרלמנטום. כן, למי שמכיר. עידו עושה את זה, וכמובן אני מעתיקן, אז העתקתי גם ממנו, ומסתבר שהוא העתיק מהפרלמנטום. בדיוק. עמית, כמו שאומרים בחבר'ה, מעתיקן מהמעתיקן. אז כאילו בבקשה אל תרשמו לנו בצ'אט מעתיקנים. כן. אוקיי? בבקשה, אנחנו מצטערים, אנחנו בסך הכל זה סרטון ראשון. כן. אולי נחליט להחליף איזה מוד ולהתחיל מחדש. כן. אז כמובן אני נלחץ כאן אצל האדומים. הם לא בונים כי הם סך הכל רק תוקפים וחוצבים קצת. עכשיו אני אראה לכם אחת מהחציבות שלהם. שאנחנו נשבעים, עמית לא עשה את זה. כן, זה עוד תופעת טבע, אני לא מסתכל עליהם כל כך. או שאיזה מטאור פגע כאן, סתם בצחוק, או שהם באמת חצבו את זה. או שאני פשוט לא זוכר מה המוד וזה היה ככה. אני לא יודע, אבל אני לא חצבתי את זה. אין סיכוי שאני אחצוב כזה. אני רוצה בו הרבה יותר גדול והרבה יותר קטן. סליחה שאני זז. לא כזה מסודר הרבה חיים, אתם יודעים. אז בעצם אני אראה לכם את מה שעשיתי במיינקראפט בזמן. יש לנו כאן את בור המזון למקרה ואין לי חיסור מזון, אז יש לי כאן חיות. שבעצם אם אין לי אוכל, אני פשוט הורג אותם ולוקח להם את הבשר. עמית, יש לי קצת שאלה, אז מתחיל להזדרז. כמובן יש לי הרבה חיות שמסתובבות סתם. כאן יש איזשהו ספר בתוך כל האפסידיאן הזה. זה מה זה? זה הקבר של מטרו, החתול שלי, גם את זה גנבנו. כן. אני התחלתי ראשון עם השמור, גנבתי. כן, אני גנב. כי כאילו אנחנו לא רוצים שתכתבו לנו מעתיקנים, זה לא יהיה כל כך כיף. כן, אז יש כאן רכבת, 20,000 צעסום, כן, אני קצת הגזמתי, אני הולך להוריד את המחירים. יש לנו חוות סקלטונים, הוא יותר ממה שבולט. לא, אני עשיתי את זה לפני שראיתי את הסרטון. רק אומר, אם אתם לא תבינו כל כך את המילים שעם שין, זה כי לי ולעמית נפלו שיניים
אז כשאנחנו רוצים לעשות שין, אנחנו מתאמצים, ואם אנחנו לא מתאמצים יוצא לנו סין, אז בבקשה אל תצחקו עלינו. כן, זה די מעליב. אז כאן יש את חוות הסקלטונים, כמו שאמרנו. כאן משום יש גיבור. כאן יש לי את החיטה, שכחתי לסגור. 5,000 צצו לכל החיטה שיש כאן. נראה לי שזה דווקא די זול. יש לי כאן כמה דברים שאולי אני אצטרך, הפקת גולד, לפיס, בלוקס דיימונד. שנייה, אני בודק כמה סוללה יש לי. יש לך סוללה. יש לי סוללה. כמובן שאת רוב העצים שיש בתוך חומות העיר אני שתלתי, כאילו כל העצים כאן, אני שתלתי. יש לנו גם את הסביונים, יש כאן את הטרמפולינה. לעצור את הסרטון. אנחנו עוצרים את הסרטון, אני אעשה עוד כמה דברים ואז אנחנו חוזרים אליכם. שנייה, חוזרים. ביי ביי. טוב, חזרנו חברים. חזרנו, אז יש כאן את הטרמפולינה. כניסה ראשונה, זה 6 שקל. לא, האמת היא נעשה ככה. כניסה ראשונה חינם, זה למד כאן מספר, ובכללי זה יהיה 10, אוקיי? טרמפולינה, לא כזה שווה. יש לנו כאן את הבריכה, הציבורית כמובן. ציבורית. בריכה ציבורית. אוקיי, יש כאן דוב. תודה. חברים, אם אנחנו עוצרים את הסרטון זה כי... טוב, יש לנו סיבות. כמו שאמרנו, בעיות בשיניים. יש כאן את החנוכיה בזמן שהיה חנוכה. אתם רואים אותה כאן למטה? וואי. יש כאן את החנוכיה מזהב. שנייה, אנחנו עוצרים, כבר חוזרים. כמובן, אנחנו עוצרים הרבה... אנחנו עוצרים הרבה בגלל שזה הסרטון הראשון, יש בעיות, אתם יודעים. אז יש לנו כאן את המגדל שמירה על האדומים המעצבנים מאוד האלה. עידן, אתה מסתיר לי עם הטלפון. טוב, אני פשוט אסתכל דרך הטלפון שלך וישחק עם הטלפון שלי. אני עוד פעם צריך שנייה לעצור. כי יש לי מספר 1. כן. טוב, אז כאן זה בעצם מין בית לוחמים כזה, שנייה, אני מרים. שם בעצם יש גלס, כמו שאתם רואים. שנייה, אני אעלה בסולם. אוי, עידן. אוי. עידן, לא תעשה פלוצים פה. נעזיד את זה עם הפה. כן, זה נשמע קצת כמו פלוצים. אז כאן בעצם יש את האדומים, אתם רואים אותם שם, את המעצבנים האלה. כאן בעצם אני זורק עליהם ביצי אג סקלטונס או אתה יורה עליהם חצים. כן. כי הם נורא מעצבנים. וואי. כאן כמובן יש 9 מיטות, כי אנחנו 9 לוחמים. מה באמת? איך קוראים ללוחמים שאיתה? לא יודע. שמעון, יעקב, סביחי, גלידי, סמברו, שמבי, עמית, שזה בעצם אתה, חמוס וסוכר. עידו, תפסיק להמציא. אוקיי, כאן יש את הקסדות, כי אנחנו צריכים ארמור, אתם יודעים. כאן יש לנו את שאר הארמור, וכאן יש לנו נשקים. סליחה אם אתם לא רואים טוב, כי סרטון ראשון. כן. אתם רואים, יש 9 מכל דבר, 9 קשתות, 9 סטקים של חצים. ועמית צריך לפנות דברים לצוות. כן, חייב. כמו שאתם רואים באינבנטורי שלי. אבל כמובן יש כאן הרבה אוכל באינבנטורי. בפעם האחרונה שלחתי לידו, כאן בתנור בישלתי לי אוכל, אוקיי? סיפור קצר מאוד. בישלתי לי בשר חזירים. טוב, עמית, תאכל כשר. עמית עוברים לבראול סטארס כי יש לי קצת שאלה. היינו כבר בבראול סטארס. שאני משחק איתך. זה הסרטון השני, גם. חכו שנייה חברים, אני בודק כמה שאלה יש לי. טוב חברים, עכשיו גילינו שלעמית יש מתן בבית שלו. למה שלא היה לי מתן מטומטם? כאילו אנחנו תכף ניתחים. טוב, אתה לא במיינקראפט, אני לא יכול להסתובב אליך ולהרביץ לך. אז בעצם בתנור הזה, בדיוק, אני חיממתי לי בשר חזירים, ועידו צעק עליי. אתה בטוח שלא תזכח את הבשר חזירים? אמרתי לו בדוק. אז אחרי זה שחזרתי למיינקראפט, אני בדקתי את כל 6 התנורים שיש כאן, ואז גיליתי שהיה כאן את הבשר חזירים. אז כמובן, אל תהיו
מפושלים עם הרבה פשלות כמוני. בבקשה תיתנו לנו לייקים, כי זה מאוד חשוב לנו. כאן יש את לא יודעים כמה זה עוזר לנו. כן, זה מאוד יעזור לנו גם אם תעשו חבר מועדון וסתם, וכמו שעידן אמר כבר, לייק. זה מאוד יעזור לנו. כאן יש לנו פרח. בואו נוריד אותו. תפעילו את הפעמון, כי אתם לא יודעים כמה הדברים האלה עוזרים לנו ותומכים בנו. אז תראו, יש לנו כאן את חנות העץ, כמובן. כאן לוקחים עץ. הוא העתיק את זה מעמית, מהפרלמנטום. כן. עמית העתיק מעמית. זה עוד פעם, אל תגידו לנו. מה תקנים? אז כאן יש את העץ בעצם, בואו נצא, X. וכאן למטה בעצם משלמים. שנייה, אני אלך אחורה. וכאן משלמים. כמובן, אני לבד בעיר, אז אף אחד לא משלם לי. כן, הוא אמור להכניס כבר אורחים. אז שנייה אנחנו חוזרים. טוב, חזרנו, ועכשיו אנחנו כאילו לא מסבירים, אנחנו מתחילים לשחק. אוקיי, אז רק אני אראה לכם מבנה אחרון. כאן יש את התשלום. נראה לי כבר הראיתי. הראית. קצת מתרגש יותר מדי, כי זה סרטון ראשון וזה, אז לפעמים אני שוכח קצת יותר דברים. שנייה. טוב, אז בואו נמשיך. אני אראה לכם את המבנה האחרון שרציתי, אבל עד שאני אגיע לשם, תהנו. טוב, אז חברים, אני הגעתי למקום. בעצם המקום זה תחנת חשמל, בטעות נחתתי על הרדסטון. כמובן זה לא מיינקראפט אמיתי, אז קריאטיב. לא, זה מיינקראפט אמיתי מזויף. למה יש כאן כבש? אסור לך להיות כאן. כי כאילו, תראו, אם זה המיינקראפט אמיתי, תראו. הרצון היה אדום. ולא כחול. גם אין חיים, כאילו. לא, כי אני בקריאטיב אז אין חיים. נכון. אבל כמובן, הרדסטון כחול וזה הדבר היחיד ששונה. כמובן יש לנו כאילו, כמובן, כמו שאמרנו בהתחלה, אני לא חובב מיינקראפט. כן, עידן שונא מיינקראפט. אני לא מכיר כל כך. אבל זה לא באמת מספק חשמל, זה רק בשביל היופי כאילו. כן, כאילו זה מספק חשמל. אבל תדעו, זה נראה כמו משהו שמספק חשמל לעיר. כן. למרות שיש כאן הרבה מבנים שלא כל כך צריכים חשמל. עמית, עכשיו תתחיל לשחק, כי 12 דקות זה כבר סרטון שלם. לא. טוב, אז אני מקווה שנהנתם חברים. נראה לי שחפרנו קצת מספיק. אני עדיין לא החלטתי מה אני אעשה. תתחיל לשחק. נתראה בסרטון הבא. לא. יאללה ביי.